ערבוב פאזה במצב נוזלי הוא לא רק הישג פורץ דרך לסביבה, אלא גם מאפשר לקבוצת סיילנטיר לייצר צמיגים עם ביצועים טובים יותר בהשוואה למותגים מובילים אחרים. מדובר בשינוי משחק בתעשיית הצמיגים כולה, בזכות הטכנולוגיה החדשה שמאפשרת לערבב את גומי המילוי והחומרים המתחברים בצורה מלאה ואחידה במצב נוזלי רציף. התוצאה היא תרכובת אחידה יותר, שמאפשרת לצוות בסיילנטיר לשבור את המשולש הקסום ולשפר את שלושת התחומים המרכזיים בביצועי הצמיגים: התנגדות לגלגול, עמידות לשחיקה ואחיזה כללית, מבלי להתפשר על תחומים אחרים. בבדיקות חיצוניות שנעשו על צמיגים לרכבים פרטיים עם אקו-פוינט 3, התוצאות הראו שצמיגי אקו-פוינט 3 הציגו התנגדות לגלגול טובה ב-25% לפחות בהשוואה לצמיגי המתחרים, וגם היו שקטים יותר ב2-3 דציבלים. בבדיקות אלו נמצא גם שצמיגי אקו-פוינט 3 חוסכים 5% בדלק, הן בקיץ והן בחורף, בהשוואה לצמיגי המתחרים המובילים. גם בבדיקות חיצוניות של צמיגים מסחריים, התוצאות מעודדות באותה מידה. צמיגי האקו-פוינט 3 הציגו ביצועים טובים יותר בבלימה רטובה, רעש והתנגדות לגלגול, בהשוואה לסטנדרט התעשייתי. צמיגי המשאיות המסחריות אקו-פוינט 3 השיגו את זה תוך חיסכון משמעותי בדלק לעומת צמיגי המתחרים המובילים. גם צמיגים ייחודיים ראו תועלת גדולה מטכנולוגיית הערבוב במצב נוזלי של אקו-פוינט 3. הערבוב במצב נוזלי של אקו-פוינט 3 עומד לשנות את פני תעשיית הצמיגים על ידי יצירת צמיגים שיחזיקו זמן רב יותר ויבצעו טוב יותר לנהיגה בטוחה, חסכונית ונוחה יותר.